ערב טוב, כאן דוד אברמוב, משדר אליכם אירוע מעגלים חברתיים שנערך בביתי. במסגרת האירוע אני מרצה על אושר. החלק הראשון מדבר על כיצד להיות מאושר ולגרום לאהוביך להיות מאושרים, ובכלל זה לבן בת הזוג לטעמי, על בסיס הרעיון של ואהבת לרעך כמוך, קודם תהיה מאושר בעצמך וכך תוכל לגרום לאחרים להיות מאושרים. האם אושר בעין גורם לאושר באלף? לאו דווקא. יש עשירים רבים עצובים ולא מאושרים כי בפסגה הם לבד. ישנן הגדרות שונות לאושר. אושר הוא רגש המביא מצב נפשי של האדם שמקורו בהנאה וסיפור. המבטא מצב נפשי של האדם. יש כאלה שמתארים אותו כמצב של היעדר סבל, דיכאון, שכול, חרדה וכאב. או יש כאלה שאומרים שאושר זה להתגבר על אתגרים ובעיות בחברה החומרנית של העידן הזה, שיש בה מלא בעיות. ויש כאלה שאומרים אושר זה שיש לך זוגיות ומשפחה. האושר יכול להתבטא בדברים רבים שונים לאנשים שונים. לדוגמה, עבור אדם אחד זה להיות במערכת יחסים, ולאחר זו הרגשה ביכולת להתמודד עם מצבים שונים בחיים. המבדיל בין אנשים מאושרים מלא מאושרים, הוא היחס שלהם לחשיבה על דברים, פירוש העולם ולכן חייהם שונים. אנשים שמחים יותר, בדרך כלל בריאים יותר, לא רק נפשית אלא גם פיזית, כך מחקרים אומרים. מחקר אחר של מרטין סליגמן, פסיכולוג אמריקאי, מוצג במשוואת האושר שמסכמת את המחקר שלו בשלוש נקודות. נקודת מוצא גנטיקה, 50%, נסיבות, 8-15%, ושליטה רצונית שהיא קשורה לחשיבה חיובית על עבר, הווה ועתיד. לסיכום, האושר מתבטא בדברים שונים באופן כללי, האושר מושפע מהדרך בה אתה בוחר לחשוב על עצמך, על מקומך בעולם ועל העולם הסובב אותך. ניתן לשלוט על האושר עם שינויים קלים בחיי היומיום, זה תלוי בך ובך. בחלק השני של ההרצאה אני רוצה לספר לכם כיצד לגרום לבת הזוג להיות מאושרת. זה נראה שההרצאה הזאת היא, החלק השני לכאורה הוא רק לגברים, אבל הרשו לי לסתור זאת ולומר שההרצאה הזאת גם טובה לנשים כדי שהן תדענה איכן ישנן פינות עושר, שכאשר הן תפגושנה אותן, הן יבינו שזה קשור לעושר שלהן. יש לא מעט דרכים לגרום לבת הזוג שלכם להתרגש ולשמוח ולגרום לה לרגעים קטנים של עושר. לא מדובר על צימר יוקרתי, לא מדובר על חופשה בחו"ל, ולא מדובר על מתנות יקרות. להפך, לעתים השקעה קטנטנה של 5 דקות בדיוק, עשויה ליצור אפקט לא פחות משמעותי, ולגרום לבת הזוג שלכם, וגם לכם, להעלות חיוך רחב על הפנים, ולהיזכר עד כמה אתם אוהבים אחד את השנייה, וכמה כיף לכם יחד. הנה 7 מחוות קטנות, אחת לכל יום בשבוע, שיגרמו לבת הזוג שלכם לרגעים קטנים של עושר. מחווה ראשונה, אפשר לעזור? כשאתה מגיע הביתה ואחרי שאמרת לה שלום, שאל אותה האם יש משהו שאפשר לעשות כדי לעזור? כמובן, ב5 הדקות הבאות אתם גם אמורים לעמוד במילה שלכם ולבצע את המטלה שהיא ביקשה ממכם, אם יש כזאת. אם בת הזוג שלך לא בבית, כשאתה חוזר, זה אפילו טוב יותר. תתקשר אליה ותשאל אותה שאלה דרך הטלפון,
האפקט הוא גדול יותר. מרבית המשימות הביתיות לא דורשות יותר מחמש דקות עבודה. וחמש הדקות הללו שהקרבתם מזמנכם כדי לבצע פעולות שכנראה לא הייתם עושים ביוזמתכם על חשבון הזמן הפנוי שלכם, בו אתם יכולים לרבוץ על הספה כמו לטטא את הבית, לזרוק את הזבל או לשטוף כמה כלים בכיור, עושות רושם נפלא ויגרמו לבת הזוג שלכם להיות מבסוטה לגמרי והרבה פחות לחוצה. המחווה השנייה היא הנאום. קחו דקה עד חמש דקות כדי לעצור את הכל לרגע, ולומר לה כמה שאתם מעריכים את כל הדברים שהיא עושה וגורמים לכם להיות מאושרים ומלאי הערכה כלפיה. גברים כדרך הטבע לא ממש אוהבים לדבר על רגשות. וחמש דקות אין המון זמן לדבר, אבל לא תאמינו איזה אפקט חשוב וגדול יש לאמירות כאלה על בת הזוג שלכם, ובצדק. ויש אפילו סיכוי קטן שתזכו לקבל בחזרה את אותו חיוך מתוק שהיא תמיד נהגה ללבוש על פניה בדייטים הראשונים שלכם. וואו, וואו, וואו. אותו חיוך שכבש אתכם מלכתחילה. המחווה הבאה היא התקבל מייל חדש. שלחו לבת הזוג שלכם מייל, לא אס-אמס, לא וואטסאפ, פשוט מייל. כך עשתה באמצע יום עבודה. אתם יכולים לכתוב משהו מצחיק, להגיד לה שאתם אוהבים אותה, לצרף תמונה קיצ'ית ומצחיקה, או כל רעיון אחר שמסתכם בשני משפטים וחצי, בלי לוגיסטיקה, בלי לתכנן מראש, פשוט תפתיעו אותה. המחווה הבאה, מתנה בהפתעה. כנסו לאמזון, אולי לאלי אקספרס, ובזבזו חמש דקות על חיפוש מתנה קטנטנה, ולא יקרה שאתם יכולים לרכוש עבורה. אתרי הקניות מלאים במתנות קטנות ומגניבות, שעולות דולרים בודדים. כולם אוהבים לקבל מתנות בהפתעה, גם אם מדובר בפיצ'יפ קייס, בעצם העובדה שחשבתם עליהם תעשה את העבודה, גם אם בחרתם בסופו של דבר במתנה שטותית וחסרת שימוש. זה אומנם ייקח משהו כמו חודש עד שתזכו לראות את התגובה שלה, אבל זה יהיה שווה את ההמתנה. מתנה, המתנה. המחווה הבאה היא נשיקה בהפתעה. ככה סתם, באמצע שיחה, ותוך כדי שהיא מדברת אליכם, הביטו לה עמוק בעיניים, והדביקו נשיקה אוהבת על השפתיים. יכול להיות שהיא תשכח מה היא התכוונה להגיד, אבל מדובר במחווה רומנטית, מקסימה, מדליקה, במיוחד אם אתם כמו רוב הגברים לא נוהגים לעשות את זה על בסיס קבוע. והמחווה הבאה, פתקי בוקר. יוצאים מהבית לפניה? השקיעו חמש דקות מזמנכם. השאירו לה פתק על השולחן, על המקרר, או על דלת הבית. אתם יכולים לכתוב מה שבא לכם. ואפילו לצרף שוקולד קטן, קטן. או סנדוויץ' מושקע שהכנתם עבורה. אקט קטן שכמעט ולא דורש השקעה. וישמר את הרומנטיקה, וואו, וההתרגשות בזוגיות שלכם. ואחרון חביב, מי הוא? המסאז'. אין דרך טובה יותר לגרום לאהובה שלכם להתאושש מיום עבודה קשה מאשר מסאז' מפנק וכליל בכפות הרגליים. גם אם אין לכם מושג מה אתם עושים, כפות הרגליים הם אחד האזורים הרגישים בגוף. וכל שעליכם לעשות הוא לקחת את אחד הקרבים שלה, עדיף שתיתנו לה לבחור.
ולעשות בעין, ולעשות בעין, אפשר גם להגיד, לעשות את האצבעות וכפות הרגליים שלה, לא שלכם, אל תתבלבלו, לכמה דקות. היא תהיה אסירת תודה. וגם אני אסיר תודה שהקשבתם הקשבה מלאה. להתראות בהרבה אירועים טובים, מיוחדים, עם הרבה הפתעות. ביי!